שיעור 11. מילת היחס לבנטייה. אני, לי. אתה, לך. את, לך. הוא, לא. היא, לה. אנחנו, לנו. אתם, לכם. אתן, לכן. הם, להם. הן, להן. למי הם מחכים? יאיר, מה קורה? איפה אתה? אנחנו מחכים לך. אני בדרך. אני כבר מגיע למסיבה. אתם מחכים רק לי? לא. אנחנו מחכים גם לדניאל. חנה כבר נמצאת? לא. אנחנו מחכים גם לה. שרה שולחת הודעה בטלפון, SMS. יצחק, אני עדיין בעבודה. אני חוזרת הביתה מאוחר. יש לנו ישיבה חשובה עם המנהל, ואני צריכה להישאר לישיבה. יש אוכל במקרר. אם אתה רעב, אתה יכול לאכול. אתה לא צריך לחכות לי. שלך באהבה, שרה. כתבו שאלות. לאן יצחק נוסע? יצחק נוסע לעבודה. למי התלמידים עונים? התלמידים עונים למורה. איפה הוא מחכה לרותי? הוא מחכה לרותי בבית קפה. למי היא מציעה כוס מיץ? היא מציעה לדני כוס מיץ. לאן התלמידות נכנסות? התלמידות נכנסות לכיתה. איפה הם מציעים ליוסי לגור? הם מציעים ליוסי לגור במרכז הארץ. למי הילדים רוצים לתת מתנה? הילדים רוצים לתת להורים מתנה. מה המזכירה שולחת ליונתן? המזכירה שולחת מכתב ליונתן. עם מי היא מגיעה למסיבה? היא מגיעה למסיבה עם יוסי. למי יוסף מחכה בשדה התעופה? יוסף מחכה לרחל בשדה התעופה. מילת היחס את. חנה אוהבת את הילדים שלה, דני ורונית. היא אוהבת את דני ואת רונית. חנה גם אוהבת את הבעל שלה, יוסף. חנה אוהבת את יוסף מאוד. חנה עובדת כגננת מפני שהיא אוהבת ילדים. היא אוהבת את הילדים בגן שלה. את העבודה שלה חנה אוהבת מאוד. כתבו שאלות. את מה אתה לא מבין? אני לא מבין את התרגיל. את מי מיכאל מכיר? מיכאל מכיר את רחל. את מה היא מבינה? היא מבינה את הסיפור. את מה הם שולחים בדואר? הם שולחים את המכתב בדואר. את מי הוא רואה כל יום במשרד? הוא רואה את תמר כל יום במשרד. את מה אתם לא מבינים? אנחנו לא מבינים את השאלה. את מי הן שואלות?
הן שואלות את המורה. השלימו. דניאל אוהב את הכלבה שלו דולי ואת החתול שלו מוצי. הוא אוהב את דולי ואת מוצי. דניאל רוצה להיות וטרינר מפני שהוא אוהב בעלי חיים. דני ורותי רואים הרבה סרטים בטלוויזיה. עכשיו הם רואים את הסרט אישה יפה. רותי אוהבת את ריצ'רד גיר, ודני אוהב את ג'וליה רוברטס. המורה רחל שואלת את התלמידים שלה. רחל שואלת את בוריס. ילדים שואלים הרבה שאלות. חנה ויוסי קוראים הרבה ספרים. עכשיו חנה קוראת את הספר של טולסטוי, מלחמה ושלום. יוסי קורא עכשיו את הספר המשפט של פרנץ קפקא. בדרך כלל, יעקב שומע שירים ישראליים. לפעמים הוא שומע מוזיקה קלאסית. עכשיו הוא שומע את הסימפוניה הרואיקה של בטהובן. הוא גם אוהב לשמוע את מוצרט. הם צריכים להחליט. יונתן אוהב את תמר, ותמר אוהבת את יונתן. הם רוצים להתחתן. יונתן מושבניק. הוא אוהב את החיים בכפר. הוא נולד וחי במושב נורדיה, שנמצא על יד נתניה. הוא רוצה לחיות רק במושב. תמר, עירונית. היא נולדה בתל אביב. היא אוהבת את החיים בעיר הגדולה. יונתן לא אוהב את תל אביב. הוא לא אוהב את הרעש ואת זיהום האוויר שיש בתל אביב. יונתן אוהב את השקט ואת האוויר הנקי שיש במושב. הוא אוהב את הטבע, את האדמה. יונתן עובד בחקלאות. הוא עובד בשדה. הוא אוהב את העבודה שלו. ליונתן יש שני כלבים וסוס אחד. הוא אוהב את הכלבים שלו ואת הסוס שלו. עכשיו יונתן גר בחדר קטן על יד הבית של ההורים שלו. בעתיד הוא רוצה לבנות בית פרטי גדול ויפה. לתמר לא מפריע הרעש. גם זיהום האוויר לא מפריע לה. היא רוצה לגור בתל אביב, מפני שתל אביב היא מרכז התרבות בישראל. תמר אוהבת את הרחובות הרחבים והיפים, את החנויות הגדולות, את השוק, את המוזיאונים. היא אוהבת את הים, את המסעדות, את בתי הקפה. היא אוהבת את יפו. ביפו היא אוהבת את הבתים העתיקים, את שוק הפשפשים. לתמר וליונתן יש בעיה. הם צריכים להחליט איפה לגור. כתבו. רחל גרה על יד התחנה המרכזית. הרעש מפריע לה. הם מחליטים לקנות בית קטן ולא דירה גדולה. הם גרים על יד מפעל. זיהום האוויר מפריע להם מאוד. היא מחליטה לנסוע ברכבת ולא באוטובוס. הם רוצים
לבנות בית פרטי בצפון. מוזיקה לא מפריעה ליצחק ללמוד. הוא מחליט ללמוד במכללה, ולא באוניברסיטה. הילדים של מירי לא מפריעים לה לגלוש באינטרנט. העירייה בונה שכונות חדשות בעיר. הן מדברות כל הזמן ומפריעות ליצחק ללמוד לבחינה.